אם תיקחו את כל הטקסט של מובי דיק שנכתב ב-1851 ותסדרו אותו בריבוע ענק, אתם עשויים לגלות כמה דפוסים מוזרים. למשל את המילים האלה, שנראות כאילו הן מנבאות את הרצח של מרטין לותר קינג. או את הרמזים האלה למותה של הנסיכה דיאנה ב-1997. אז, האם הרמן מלוויל היה נביא סודי? התשובה היא לא. ואנחנו יודעים את זה בזכות עיקרון מתמטי שנקרא תורת רמזי. תורה זו מסבירה מדוע אפשר למצוא צורות גיאומטריות בשמי הלילה, ולמה אנחנו יכולים לדעת בלי לבדוק שלפחות לשני אנשים בלונדון יש בדיוק את אותו מספר שערות על הראש. ומדוע אפשר למצוא תבניות ודפוסים כמעט בכל טקסט. אפילו בשירים של ונילה אייס. אז מהי תורת רמזי? בפשטות, היא קובעת שכאשר יש מספיק פריטים בקבוצה או במבנה כלשהם, מובטח שתצוץ שם תבנית מעניינת כלשהי. כדי להבין את זה, בואו נסתכל על הדוגמה הקלאסית שממחישה את תורת רמזי ונקראת בעיית המסיבה. תארו לעצמכם מסיבה עם 6 אנשים לפחות. למרבה הפלא אנחנו יכולים לקבוע בוודאות שתהיה שם קבוצה של 3 אנשים שכולם מכירים זה את זה. או ששלושתם זרים לחלוטין זה לזה, בלי לדעת עליהם שום דבר. נוכל להדגים את זה באמצעות סרטוט של כל האפשרויות. כל נקודה היא בן אדם, וקו בין 2 נקודות אומר שהם מכירים. לכל זוג יש רק 2 אפשרויות. או שהם מכירים, או שהם לא. יש המון אפשרויות. אבל בכל אחת מהן מתקיימת התכונה שאנו מחפשים. 6 הוא מספר האורחים הנמוך ביותר שבו זה מובטח. ואפשר לבטא זאת כך. תורת רמזי מבטיחה לנו שמספר מינימלי כזה קיים עבור תבניות מסוימות. אבל היא לא נותנת לנו דרך קלה למצוא אותו. במקרה של העיל, ככל שמספר האורחים במסיבה גדל, כמות הצירופים יוצאת מכלל שליטה. למשל, נניח שאתם מנסים למצוא מה המספר המינימלי של אורחים שבו מובטח שתהיה קבוצה של 5 שכולם מכירים זה את זה, או שכולם זרים זה לזה. למרות ש5 הוא מספר נמוך, התשובה כמעט בלתי אפשרית לגילוי על ידי בדיקה של כל האפשרויות, כמו שעשינו קודם. וזאת בגלל הכמות העצומה של האפשרויות. במסיבה עם 48 אורחים, יש 2 בחוזקת 128, 1128 תצורות אפשריות של קשרים ביניהם, יותר ממספר האטומים שבכל היקום. אפילו בעזרת מחשבים, כל מה שאנחנו יודעים זה שהתשובה לשאלה הזאת היא איפשהו בין 43 ל-49 אורחים. מה שזה מראה לנו הוא שתבניות ספציפיות שההסתברות שהתקיימו היא כמעט אפסית לכאורה, יכולות להופיע במערך קטן יחסית. וכאשר המערך גדול מאוד, האפשרויות הן כמעט אינסופיות. כל 4 כוכבים שכל 3 מהם לא נמצאים על אותו קו ישר, ייצרו צורה של מרובע כלשהו. עכשיו תרחיבו את זה לאלפי הכוכבים שאנחנו יכולים לראות בשמיים, וזה לא מפתיע שאנחנו יכולים למצוא שם כל מיני צורות מוכרות, ואפילו יצורים אם נחפש אותם. אז מה הסיכוי שטקסט כלשהו מסתיר בתוכו נבואה? ובכן, אם לוקחים בחשבון את כמות האותיות, את מגוון המילים שיכולות להיות קשורות, את כל הקיצורים ודרכי האיות האפשריות, הסיכויים די גבוהים. אתם יכולים לנסות בעצמכם, פשוט קחו טקסט שאתם אוהבים, סדרו את האותיות שלו בטבלה ותראו מה אתם מוצאים. המתמטיקאי תיאודור מוצקין העיר פעם כי בעוד שאי סדר הוא סביר יותר באופן כללי, אי סדר מוחלט הוא בלתי אפשרי. הגודל העצום של היקום מבטיח שחלק מהאלמנטים האקראיים שבו יסתדרו בתבניות מסוימות. ומכיוון שאנחנו נוטים להבחין בדפוסים ולזהות סימנים בתוך הרעש, אנחנו מתפתים לעתים קרובות למצוא משמעות מכוונת איפה שאולי אין כזאת בכלל. אז גם כשאנחנו נפעמים ממסרים נסתרים בספרים, בחתיכות של טוסט או בשמי הלילה, סביר מאוד שהם קיימים רק בראש שלנו. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.